אמרתי להם, תראו, הממוצע היום, פעם הממוצע בן אדם בגיל 25 בערך היה לוקח משכנתא, היום זה 35. ופעם בן אדם ב-25 שנה לוקח משכנתא, היום זה 35 שנה בממוצע, זה הסטטיסטיקה. בואו תעשו חשבון, גיל 35 לוקח משכנתא ל-35 שנה. בגיל 70, שתבח, שהוא קראתי את המשכנתא, הבית שלי. בית שלך, סגולה שלך. מה אתה, גנוב, 70, אח שלי אתה. הולך עוד מעט לרחת הפרחים מהשורש. כל החיים עבדת בשביל מה לקבל בית. איפה הבית? פה. ואיפה אתה? שם. בשביל מה קנית הבית פה אם אתה הולך לשם? לא הבנתי. מה עשית? הלו? רבותיי, תעצרו ותחשבו איתי ותגידו לי אם אני מבלבל את המוח או שאני משקר. זו לא אמת. על מה אנחנו חיים? אבל שאומרים לך, כנס למדבר, אני אתן לך מן, אני אתן לך בעירה של מרים, יהיה לך הכל, רק תלמד, אתה לא צריך כלום. אדוני אלוהיך, עמך לא חסרת דבר. ענני כבוד מגהצים לך את הבגדים, ענני כבוד מחמצים לך את הבגדים, ענני כבוד עושים לך מיזוג אוויר, מדבר, אתם יודעים איזה חום? אתם חשבתם על זה פעם, אותה אנשים בתוך מדבר 40 שנה. אתם שמעתם פעם אנשים טיול במדבר עשו 4 ימים? לא מיליונים, לא מיליונים, 50 איש, עם נהג אוטובוס. הנהג הזה יהרגו אותו בדרך. הוא לא יחזור, אני מבטיח לכם. הוא לא יחזור. הם הורגים אותו. לאן לקחת אותנו? מה עשית? נסו, שאלו פה את הנהג אוטובוס, ספרו לכם מה קורה עם אנשים. יאכלו לכם את הכבד, את הכבד מפה, אם תצאו לך את האדם עם קש. אתם יודעים מה זה להיות מנהיג? עוד לא סתם של אנשים, של יהודים. יהודים? איפה שיש שתי יהודים יש 4 דעות. למה כל אחד יש לו 2 דעות ספר? כולם חכמים, כולם נבונים, כולם יודעים את התורה, כל אחד מבלבל את המוח. תשמע, אנשים מדברים על הביטחון, אני הייתי עושה ככה. תגיד לי, מה אתה מבין בביטחון? אחד מוכר, מה אתה מבלבל את המוח? בר מינן שהיה פיגועים, תשמע, אנשים, וואלה, אם הייתי שם, מה אם היית שם? היית מוריד גרביים ובורח הביתה. מה אם היית שם? מה אתה משחק אותה? הייתי שם, הייתי קורע אותו. יאללה, אתה מבלבל את המוח. יאללה, מה אתה מחכה? כל אחד שלא נמצא משחק אותה, כאילו אבו עלי. מה אתה מבלבל את המוח? אם היית שם, יכול שהיית קופא במקום. לא זז, מה אתה בלבל את השכל? כולם חכמים, כולם מבלבלים את המוח. רבותיי, תחשבו על זה, 40 שנה במדבר עם יהודים, כולם נודניקים. משה, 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 הייתם פעם את הילדים, אמא, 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 זה משה רבנו. עוד מעט הוסקלו לי, אי אפשר, אני לא יכול, תן לנו בשר, תן לנו זה, לכו הביתה, אנוכי הריתי את העם הזה, אנוכי ילידתי, תגידי, משה, אני ילדתי אותה. תאמר אליי, שאהו כאשר ישאי עומדת היונק על האדמה, קח אותה ממני. רבותיי, זה לא הגיוני 40 שנה. והם לומדים תורה מפי משה רבנו.